שלום לכולם, אני נועם, וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי והישראלי שלכם להפעם, הוא פליילינג בתור הזרג האדום, והיריב שלו הוא סר לואי בתור הפורטוס הכחול. ופליילינג, שחקן זרג ישראלי מצוין, עם יותר מ-2300 נקודות, והיריב שלו סר לואי גם כן שחקן פרוטוס מצוין עם יותר מ-2200 נקודות, והמפה היא מטלופוליס. כפי שאתם רואים, המיקומים הם מיקומים אוויריים קרובים. כאן פליילינג בחלק התחתון של המפה, וסר לואי בחלק השמאלי של המפה. והוא מציין בפני סר לואי שחבל שהוא לא סר אמיתי, לא ברור לי למה הוא מתכוון, אבל אני בטוח שתוכלו לשאול את פליילינג מה הוא מתכוון לזה. ותראו את סר לואי מציב פה את הפיילון הראשון שלו למטה. הוא כנראה מאוד מאוד רוצה לעשות פסט אקספנשן, נראה אם זה יעבוד לו. פליילינג הולך להגיע לכאן עם האוברלורד שלו מאוד מאוד מהר, ולראות ממש תוך חצי דקה שאין כאן שום בניינים למעלה, אז כנראה הוא יסיק מזה שיש איזשהו סוג של אקספנשן או משהו מפחיד אחר. מיד שולח את הדרון שלו לאזור הזה, רואה שסר לואי לא נמצא כאן, ונראה מה פליילינג רוצה לעשות. מעניין אותי לדעת מה פליילינג רוצה לעשות, אם הוא הולך ללכת קודם כל על הספונינג פול, או לאחר מכן, או קודם כל על ההצ'רי ולאחר מכן הספונינג פול. נראה בדיוק. עכשיו כמובן העובדה שהוא לא רואה פה שום דבר עוד מעט תכריע את זה. אני חושב שהוא קצת שולח את האוברד שלו דווקא לכאן, לא ברור לי למה הוא עכשיו הוא יגיע לכאן עוד מעט ויראה שאין פה שום דבר. בכל מקרה, פליילינג מציב דבר ראשון דרון כאן למטה כדי למנוע מפיילונים שיוצבו שם וימנעו ממנו גישה לצאת לאקספנציה שלו. ועכשיו האוברלורד שלו מגיע לכאן, ופליילינג כרגע מבין שאין שום דבר בדרך, אין פה שום בניינים. מציב את הספונינג פול שלו כפי שראיתם, ומגיע לכאן ורואה שיש כאן אקספנשן. אז פליילינג מיד מבטל את הספונינג פול שלו ולוקח אקספנשן משלו. אז ממש ראיתם את זה קורה בלייב, זה היה הצצה קטנה לדרך שבה שחקן משחק. הוא קודם כל הגיע לכאן, ראה שאין כאן מעניינים, מיד הציב את הספונינג פול כי הוא פחד שיש איזשהו פרוקסי גייטווי. לאחר מכן שהוא ראה שיש פסט אקספנשן, אז הוא הציב את ההצ'רי משלו, והנה סר לואי מציב פה עכשיו את הגייטווי הראשון שלו רק עכשיו. ו יש לו גם כן את הפרוב שלו כאן, שכנראה עשה פה איזשהו קצת צרות ופספסתי אותם, כי ממש יש פה אפילו שני דרונס כאן, שכנראה פליילינג ממש ממש רוצה למנוע מהפרוב הזה לחזור הביתה. וכן, אנחנו רואים שעכשיו הספונינג פול של פליילינג בדרך, הפרוב הזה כנראה ייפול עוד מעט, אבל פליילינג רואה בדיוק מה קורה אצל סר לואי. ומה שקורה אצל סר לואי זה שיש לו עכשיו את האסימילטור בדרך, ויהיה מעניין לראות מי היה ליתרון כלכלי מוקדם. שני השחקנים פה כמובן עם אקספנשנים בזמנים יחסית דומים. אקספנשן של סר לואי עכשיו מסתיימת, של פליילינג יש לה עוד 15 שניות בערך, ונראה אם פליילינג רוצה להיות אגרסיבי עם היחידות שלו בינתיים. הוא אפילו לא מציב את הווספין גייזר, אז אני מניח שהוא הולך לעבוד על הכלכלה שלו בזמן הקרוב. בונה עכשיו מלכה ושני זרגלינים ראשונים כדי לטפל בפרוב הזה עד כמה שאפשר, ולאחר מכן הוא יוכל להחליט מה הוא רוצה לעשות טיפ טיפה יותר. הנה הזרגניז יוצאים, הפרוב הזה עכשיו הולך לעשות לברוח מכאן 20 חיים ו5, 20 מגנים ו5 חיים. האם יצליח לחזור לבסיס בשלום? אני לא יודע, בוא נעקוב אחריו לראות אם הוא יצליח לחזור לבסיס בשלום. אנחנו בינתיים רואים פרודקשן טייפ שפליילינג מייצר באמת עכשיו את האקסטרקטור שלו, מחליט לקחת את הגז, ואצל אצל סר לואי בבסיס יש לנו את הגייטווי שהסתיים, הזלוט הראשון הסתיים, הפורג הסתיים, הנקסוסים, הפוטון קנונים בדרך, והפרוב הזה מצליח להיכנס למינרליין בשלום לאחר שהוא עשה את עבודתו נאמנה. וסר לואי הצליח לחסום פה את הכניסה לבית שלו, כפי שאתם רואים, אפילו יש לו כאן סייבר קור, ואני בטוח שהוא יציב פה איזשהו, או כאן איזשהו פיילון בעתיד, ולחסום למעשה את כל ה כניסה לאקספנשן שלו. ועכשיו אנחנו נסתכל באינקאם טאב לראות מה קורה. כן, לפרוטוס יש יתרון מוקדם של 29 פרובס לעומת 23 דרונס. פליילינג עכשיו ירצה לייצר הרבה מאוד דרונס, לוקח גם כן את האקסטרקטור השני שלו, מייצר כרגע 6 דרונס, כדי 7 דרונס אפילו, כדי כמובן להגיע ליתרון כלכלי משלו. כל עוד הפרוטוס לא מציב לו לחץ, אין סיבה לבנות יחידות כמובן, כמו כל שחקן זרג טוב. והנה הפיילון הזה מוצב כאן, ויש לנו חסימה כמעט מלאה מוחלטת. אני בטוח שזה הכניסה היחידה לבסיס של סר לואי. נחמד, יפה מאוד, חסימה יפה של סר לואי. אז שחקני פרוטוס, תלמדו איך עושים פסט אקספנשן במטלופוליס. והנה אנחנו רואים שעוד גייטווייז בדרך. אולי אנחנו נראה פה איזשהו סיקס וורפ גייט פוש, התקפה מאוד מאוד אגרסיבית ומאוד מאוד אפקטיבית גם כן במקומים כאלה שהם יחסית קרובים. מציבים כאן פרוקסי פיילון, עושים פה מלא יחידות למטה, והם מגיעים לכאן תוך מספר שניות זעום. לעומת זאת פליילינג עכשיו
עושה ריסרצ' סוף סוף לזרגלינג ספיד שלו, גם כן מציב את הלר, יש לו כאן למעלה שני אקסטרקטורים שעובדים, אחד נוסף למטה כאן בדרך, כבר יש לנו קריפטומר ראשון, חשוב לציין את הזרגלינג החשוב מאוד הזה כאן, שהולך לראות מה התוכניות שצרלו, אם יהיה בסיס שלישי או לא, הזרגלינג הזה עכשיו יעקוב אחרי הטרון הזה, פרוב הזה עד כמה שאפשר, האוברלורדים מחפשים להם מיקומים במפה, מיקומים טובים לשבת בהם, פלאלינג מציב אוברלורד אחד כאן מאחור, המיקום נחמד מאוד, הוא לא יאבד אותו בינתיים, אבל הסטוקר יגיע לכאן למעלה וינסה להעיף אותו סופית, אני ממש חושש לחייו של האוברלורד הזה, כי אפשר לראות עליו מכאן, אבל הסטוקר מוותר עליו בינתיים, סר לואי מחליט לתת לאוברלורד הזה לחזור לבסיס בשלום, בפלאלינג עכשיו מציב את הרואוץ' וורן שלו, שהיא מוצבת כאן, מציב גם כן אבולושן צ'יימבר, וגם כן עושה ריסרצ' לבורו, אז אנחנו כנראה נראה פה איזשהו מהלך עם הרבה מאוד רואוצ'ס, גם כן מהירות האוברלורדים בדרך. ומה קורה אצל סר לואי בבסיס? ארבעה גז שעובדים, זה אומר שיש לנו איזשהו מהלך עם טכנולוגיה, וזהו המהלך הטכנולוגי שלו. סטארגייט פונה פיניקסים, ואפילו משדרג את הנשק האווירי. סר לואי ממש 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 מתמקד ביחידות האוויריות שלו, אולי אפילו נראה כאן איזשהו טרנזישן לקרייר, אז בהמשך המשחק אני לא יודע, אין לי מושג, לא ראיתי את המשחק הזה, אבל הייתי ממש ממש רוצה לראות. פליילינג בתגובה, רואה שהפרוטוס כרגע לא מייצר יותר מדי, לא יוצא מהיוסיס שלו, אז הוא לוקח את הבסיס השלישי, כמובן חשוב לזרג להיות ביתרון בסיסים על היריב שלהם. מה קורה עם ההכנסה? שוויון מוחלט בוורקרס, כמעט עכשיו זה יתרון קל לפרובס, אבל בהחלט יחסית שוויון מלא. עכשיו אנחנו רואים פה שדרוגי ארמור מסר לואי, כבר יש לו שדרוגי התקפה פלוס אחד ליחידות הקרקעיות שלו. הפיניקס הראשון כבר יצא, ותראו את פליילינג עכשיו מגיע לכאן ורואה בדיוק מה קורה, הוא רואה פה יש פה סטארגט, והוא עכשיו מבין מה קורה כאן, הרבה מאוד סטוקרים בשילוב עם פיניקסים, והוא יבנה את היחידות המתאימות בשביל להתמודד עם זה. היום אנחנו נראה אולי היידרליס דן שמונחת, אני לא יודע, אבל יהיה מעניין לראות. הפיניקסים עכשיו יוצאים ומכניסים את פליילינג לספליי בלוק. האם הוא בספליי בלוק מטורף? לא, בנה מספיק אוברלודים כדי להתמודד עם זה בזמן, הוא אפילו בונה עוד שלושה אוברלודים כרגע, אז הוא לא יהיה בספליי בלוק רציני, והוא עכשיו באמת מציב את ההיידרליס דן שלו, שכמובן היידרס מצוינים נגד היחידות האלה, סטוקרים וזלוטים, וגם כן לא רואים בכלל נגד פיניקסים. אבל מצד שני פיניקסים הם יבואו וירימו את כל ההיידרז, אז זה יהיה אפקטיבי מאוד. סר לואי עכשיו עם מספר גדול מאוד של פיניקסים שהם איפשהו ברחבי המפה. הנה הם כאן, שני פיניקסים כאן מקדימה, עושים את הסקאוט, רואים בדיוק מה קורה, רואים שפליילינג כבר על שלושה בסיסים. לעומת זאת עכשיו סר לואי מתקדם קדימה עם כוח צבאי, חיסל פה את הזרגלינג שהיה לזנגת הברג, גורם לפליילינג טיפ טיפה לחשוש, לייצר כמה רוטשס, להתכונן להתקפה הזאת. חשוב מאוד להיכנס לטווח של הזרג, לגרום לו לבנות יחידות, ואז אולי טיפ טיפה לסגת. לעומת זאת עכשיו אנחנו רואים שהזרגלינג האלה מאחורה הפריעו פה לבנות בסיס שלישי, והם עכשיו חוסלו על ידי הסטוקרים האלה. אז נראה אם סר לואי יבחר ככה בסיס השלישי שלו, וממשיך לבנות פיניקסים? כן, ממשיך לבנות פיניקסים, נחמד מאוד, שדרוג התקפה פלוס אחד יש לפיניקסים האלה, והוא בונה פה עכשיו רובוטיקס ביי, אחרי שהוא בנה את הרובוטיקס פסיליטי שלו. כמובן שהקולוסים יעזרו מאוד נגד ההיידרס, שאולי פליילינג בונה, אבל אני לא יודע אם הוא בונה אותם, כי הוא אפילו לא שדרג להם את השדרוג התקפה בינתיים, הוא עושה מעבר כרגע לספייר. אז זה הבחירה של פליילינג, בחירה מעניינת. הפיניקס כמובן יכולים להטריד כמה שאפשר, ויש פה ספור קרולר כאן שימנע מהם, גם כן, ו... הייתי רוצה לראות את סר לואי מנסה לפחות, יש לו הרבה מאוד פיניקסים, מחסל פה איזשהו אוברלורד, אבל אין סיבה שהוא לא ייכנס וירים כמה דרונס ואפילו מלכה ויחסל אותה במהירות לפני שהספורקול יצליח לחסל אותה. יחידות, עזבו את הפיניקסים, הנה פליילינג מתקדם עם כל הכוח הצבאי הגדול מאוד שלו, כל הרוצ'ז מגיעים לכאן, והרוצ'ז האלה עכשיו אין להם עדיין את היכולת תזוזה מתחת לקרקע, עד כמה שראיתי בשדרוגים, אני עכשיו אקפוץ לכאן לוודא באמת, אין להם, כן, אין להם את היכולת שדרוג, אין להם את הקוצים על הגב, הם לא יכולים לזוז מתחת לקרקע. עכשיו פליילינג מתחיל לחקור את זה, ועכשיו ייכנס כאן עם הרבה מאוד רוטשס, יש פה הרבה מאוד סטוקרים אבל, ופליילינג עכשיו נכנס עם הכוחות שלו לקרקע יפה מאוד, והכוחות של פליילינג כמובן ייכנסו לכאן, יחסלו איזשהו סטוקר, ואולי ייכנס שם שוב פעם מתחת לקרקע עכשיו כן, אבל יש פה קנון, והקנון הזה אומר שיהיה ויז'ן, זה הדיטקטור, ופליילינג עכשיו ייסוג לאחור עם הכוחות שלו, עשה כאן התקפה חמודה ונחמדה, הוא צריך להיזהר מאוד מהפיניקסים, יכולים להרים לו את כל הרוטשס באוויר, וזה מה שקורה עכשיו, שני רוטשס באוויר, שני רוטשס האלה לא יפלו, וסר לואי היה יכול להרים פה הרבה מאוד רוטשס, והוא בינתיים יחסל רק שלושה, היה יכול להיעזר בכוח הזה שלו, אולי לחסל את הרוטשס האלה טיפה יותר מהר, אבל תראו את פליילינג כבר לוקח את הבסיס הרביעי שלו, וכן, כפי שאמרנו, מאוד מאוד חשוב להישאר ביתרון לבסיסים לעומת היריב שלך בתור זרג, וזה מה שפליילינג עושה, מציב פה אפילו הצ'רי נוסף.